פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת צו. בשנה שאיננה מעוברת, פרשת צו היא המקדימה את חג הפסח. הטור מביא את זה בסימן תו כ"ח. כותב הטור: בשעה שחל חג הפסח בשנה פשוטה, הפרשה המקדימה היא פרשת צו, ומוצא לכך רמז: פקדו ופסחו, ובמעוברת סגרו ופסחו. בשנה פשוטה זה פקדו מלשון צו, מלשון פקודה, ובמעוברת, בשנה מעוברת, סגרו ופסחו. סוגרים את המצורע, ולאחר מכן מגיע חג הפסח. אנחנו רוצים היום לדבר על עניין הפסח, משום שבשבוע הבא, ביום חמישי, זה ליל בדיקת חמץ, אז שיעור לא יהיה. ולכן נדבר היום בענייני הפסח במבט אחד מתוך כמה וכמה נושאים שקשורים לפסח. אבל היות ותדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם, והנושא שאנחנו עוסקים בו מדי שבוע בשבוע הוא פרשת שבוע, אז נעסוק משהו קטן בענייני פרשת שבוע, ולאחר מכן, בעזרת השם, נדבר בענייני הפסח. בפרשת השבוע אומרת התורה: אם על תודה יקריבנו. התורה עוסקת בעניין קורבן תודה. אומר שם רש"י: אם על דבר הודעה על נס שנעשה לו, כגון יורדי הים והולכי מדבריות וחבושי בית האסורים וחולה שנתרפא, שהם צריכים להודות, שכתוב בהם: יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם, ויזבחו זבחי תודה. אם ככה, אותם ארבעה שצריכים להודות, זה גמרא במסכת ברכות, הגמרא מונה אותם: חולה שיצא מבית החולים, חבוש שיצא מבית האסורים, עוברי ימים והולכי מדבריות. אלה ארבעה שצריכים להודות. ידוע לכולם שבזמן שבית המקדש היה קיים, אדם שהביא קורבן תודה הביא את הקורבן עצמו, קורבן שלמים, ובנוסף לכך הביא 40 סוגים של לחמים, 30 מהם מצה ו10 מהם חמץ. בסך הכל 40 סוגים של מצה וחמץ ביחד. מתוכם 4 לוקח הכהן ו36 חוזר לבעלים. שואל האברבנאל: מה השתנה קורבן תודה מקורבן שלמים? בשני דברים. א', מיעט את זמן אכילתו. קורבן שלמים נאכל לשני ימים ולילה אחד, וקורבן תודה נאכל רק ליום ולילה. אז לא רק שהוא מיעט את זמן אכילתו ונתן לו רק יום ולילה, הוא גם הרבה בו באכילה. כל אדם שמביא קורבן תודה צריך להביא איתו 36 סוגים של לחמים, 40 סוגים שארבעה לוקח הכהן ו36 מחזיר לבעלים. שואל האברבנאל: מיעט את זמן אכילתו והרבה בו באכילה. נתן זמן קצר יותר, יום ולילה, במקום ששלמים נאכלים לשני ימים ולילה אחד, נתן לו יום ולילה, וביום ולילה הזה הוא גם הרבה בו באכילה. צריך להביא עוד 40 סוגים של לחם שארבעה לוקח הכהן ו36 חוזרים לבעלים. כותב האברבנאל תשובה מפורסמת מאוד: היות והעניין של קורבן תודה, כמו שכתוב בפסוק, יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם, וירוממוהו בקהל עם ובמושב זקנים יעללוהו, יש עניין לפרסם את דבר השם ואת הנס שקרה לו. אז אמר הקדוש ברוך הוא: האדם לא ירצה להביא את הקורבן לידי נותר חס וחלילה, אז מה הוא יעשה? אז נתנו לו לאכול את הקורבן רק ליום ולילה, ונתנו לו ריבוי של אכילה שהוא אוכל 36 לחמים. זה אדם לא מסוגל לגמור, אלא מה? הוא יאסוף את כל בני המשפחה שלו, את כל הבנים, את כל הנכדים, כולם יעלו איתו ביחד לירושלים, ושם הוא יספר ויספר את תהילות השם, ועל ידי כך יתפרסם שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. אז מה המטרה? המטרה היא שעל ידי זה שהוא ממעט את זמן אכילתו ליום ולילה, וחוץ מזה הוא גם הרבה בו באוכלים על ידי 36 לחמים, מה תהיה התוצאה? של הבן אדם יביא את כל קרובי המשפחה, ובכך יתפרסם שמו של הקדוש ברוך הוא.
אם אנחנו מחפשים את הקשר שבין פרשת השבוע לבין הפסח הקרב ובא, וידוע מה שכתוב ברב צדוק הכהן מלובלין, באותו יסוד גם כותב השל"ה הקדוש, קדם לו השל"ה הקדוש, שבכל פרשת שבוע שחל באותו שבוע, תמצא את הקשר בינו לבין הפרשה שקודמת לו. זאת אומרת, אם יחול ראש השנה בשבוע מסוים, אז תמצא את הקשר לפרשה. אם חל יום הכיפורים, תמצא את הקשר לפרשה. אם חל סוכות, תמצא את הקשר לפרשה. תמיד בפרשה שלפניה יש קשר למועד שיחול באמצע השבוע. אם אנחנו מחפשים קשר, הקורבן תודה, זהו הקשר. מובא באגדת האברבנל, שאחד השאלות שהילד שואל בשאלת מה נשתנה, מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות? שבכל הלילות אנו אוכלים חמץ ומצה, הלילה הזה כולו מצה. שואל האברבנל, באיזה לילה בשנה אתה אוכל חמץ ומצה? אתה יכול לאכול או חמץ או מצה, הכוונה שתאכל או חמץ או מצה. אז בעל האגדה צריך לומר שבכל לילות אנו אוכלים או חמץ או מצה, הלילה הזה כולו מצה. זאת הייתה שאלה. אבל לא כתוב כך, שבכל לילות אנו אוכלים חמץ ומצה. איפה יש לך חטים תקדוש שאתה אוכל גם חמץ וגם מצה? אם אתה אוכל חמץ, אתה אוכל חמץ. אם אתה אוכל מצה, מצה. הרי בני אדם, ברגע שנגמר הפסח, פוק חזיר לרחובה של עיר, רק נגמר חג הפסח, שעה אחרי צאת החג, כולם ממהרים למאפיית וישניץ כדי לזכות לאכול בתנור ראשון. מיד שיהיה להם לחמנייה בתנור ראשון. נו, אז מי לאכול גם חמץ וגם מצה? אנשים חוששים מבלטויסיב, מיד משתדים לאכול חמץ למוצא יונטב. אבל לאכול חמץ ומצה ביחד, איפה מצאת חמץ ומצה? כך שואל האברבנל. אומר האברבנל תשובה מאוד יפה, שמחברת אותנו לפרשת השבוע. אומר האברבנל, הילד שואל שאלה, ריבונו של עולם, הרי מה זה פסח? פסח חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. כל אחד צריך לראות את עצמו, הנה אני יצאתי היום ממצרים. יצאתי ממצרים, כל הארבעה דברים שעליהם צריכים להודות נמצאים כאן. מה הם? חולה שנתרפא במעמד הר סיני, כל החולים נתרפו. חבוש יצא מבית האסורים, היינו בכלא אצל פרעה ויצאנו ממנו. היינו במצב של בית האסורים, יצאנו משם. היינו עוברי ימים, עברנו את ים סוף, גם זה עברנו ימים. חוץ מעוברי ימים, היה לנו גם הולכי מדבריות, הלכנו במדבר 40 שנה. אז יש לנו גם עוברי ימים וגם הולכי מדבריות, גם חבוש יצא מבית האסורים וגם חולה שנתרפא. אם יש לנו את כל הפרמטרים האלה ביחד, אז אנחנו צריכים להביא קורבן תודה. אומר הילד, בליל הסדר מה אנחנו עושים? בליל הסדר אנחנו יושבים ומודים לקדוש ברוך הוא, זה מה שאנחנו עושים, יודו להשם חסדו ונפלאותיו לבני אדם. אז מה יושבים כל הלילה? מודים על כל פרט ופרט ביציאת מצרים, מודים לקדוש ברוך הוא. אם ככה שואל הילד, על השולחן בליל הסדר ישנם שלוש מצות. למה יש שלוש מצות בליל הסדר? אז כולם יודעים שאלה שעורכים את המפיות, שבתוכה מכניסים את המצות, כתבו שם כהן לוי ישראל. אפשר לכתוב גם שם אברהם, יצחק ויעקב, או תורה נביאים וכתובים. אפשר לכתוב כל דבר שמתחלק בשלוש. מה פתאום כתבו דווקא את זה? שיטת הגאון מווילנה שיש על השולחן בכלל רק שתי מצות, לא שלוש מצות. אז מה זה העניין של שלוש מצות? אומר הילד, אני אגיד לך אבא, היות וליל הסדר זה אדם שמודה לקדוש ברוך הוא על הניסים שקרו לו, אם הוא מודה על הניסים שקרו לו, שואל הילד הזה קורבן תודה. אם זה קורבן תודה, יש שלוש מצות על השולחן, זכר למה שהיה בקורבן תודה. שואל הילד, אם זה זכר לקורבן תודה, איפה החמץ? שבכל הלילות שאנחנו מביאים קורבן תודה, אנחנו אוכלים חמץ ומצה, כי קורבן תודה מורכב גם מחמץ וגם מצה. הלילה הזה שאתה אומר קורבן תודה ואתה מודה לקדוש ברוך הוא שיוצא אותך ממצרים, כולו מצה, חסר לך את הפרמטר שנקרא חמץ. שואל הילד, איפה החמץ? זה השאלה של הילד, ובכל לילות אנו אוכלים חמץ ומצה, זה בקורבן תודה. כך אומר האברבנל, ואם ככה מצאנו את הקשר שבין פרשת השבוע לבין חג הפסח הבא עלינו לטובה, ונתחיל לעסוק בסייעתא דשמיא בנושא שקשור לשבת קודש הקרובה, שבת הגדול, וממנה להגיע לעיקר עניין הפסח. השבת הקרובה נקראת שבת הגדול, נפסק בשולחן ערוך שהשם של השבת הזה נקרא שבת הגדול. למה קוראים לשבת הזאת שבת הגדול? הרבה פירושים, אי אפשר להקיף את הכל, נזכיר רק כמה מהם. אחד הפירושים, בגלל שאנחנו קוראים בהפטרה פסוקים בספר מלאכי, ושם נאמר שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא. היות וכתוב שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא,
לכן היום הזה נקרא בשם, היום הזה נקרא בשם שבת הגדול. הטור בסימן תפלמד מביא למה נקרא היום הזה בשם שבת הגדול, בגלל הנס הגדול שאירע ביום הזה. מה קרה? כותב הטור, היות ומקקח הפסח שעם ישראל הוציא, קנה את הקורבן פסח, היה בעשירי בחודש ניסן, כמו שהקדוש ברוך הוא מצווה בפרשת בו, שבעשור לחודש יקחו להם צון, באותו שנה שיצאו ישראל ממצרים, תתווה בחודש היה ביום חמישי, אז עשירי לחודש היה ביום שבת, שבת קודש. והקדוש ברוך הוא ציווה את משה רבינו לצוות את בני ישראל, שכל אחד בעשירי לחודש ייקח צון, דברו אל כל הדת ישראל אמור, בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איסה לבית אבות, צל הבית. אז כל אחד ואחד צריך לקחת צה בעשירי לחודש. אומר הטור, וכל אחד קנה שה וקשר אותו לקרי המיטה, ושאלו המצרים, למה זה לכם? וישיבום לשוחתו לשם פסח במצוות השם עלינו, והיו שיניהם של המצרים כהות, על ששוחטים את אלוהיהם, ולא היו רשאים לומר להם דבר, ועל שם אותו הנס קוראים אותו שבת הגדול. כותב בעל הטור עם יסוד נפלא, סליחה, כותב הטור יסוד נפלא. אומר הטור, היות ועם ישראל קנה את השה במצרים בשבת קודש וקשר אותו לקרי המיטה, המצרים נכנסו, שאלו מה זה, אמרו בעוד ארבע ימים אנחנו שוחטים את הצון, שוחטים אותו לקורבן פסח, היות ושוחטים אותו לקורבן פסח, היו שיניהם של המצרים, אתם שוחטים את האלוהים שלנו בעוד ארבע ימים, ולא ניתן רשות למצרים, הקדוש ברוך הוא לא אפשר להם לפגוע בעם ישראל, ובגלל הנס הגדול שאירע באותו יום, קוראים לשבת הזאת בשם שבת הגדול. אלה דברי הטור, יש בדסקנים מבעלי התוספות, יש לכך תוספת, הוא אומר שבעקבות הדברים האלה של היהודים, שאלו הבחורים במצרים, שאלו את היהודים מה הם עושים, ואז הם אמרו להם שבעוד כמה ימים יהיה מכת בכורות, ביום רביעי בלילה, והבחורים ימותו, והקדוש ברוך הוא יוציא את עם ישראל ממצרים, ובעקבות הדברים האלה, הבחורים רצו לשחרר את עם ישראל באופן מיידי, כדי שלא ימותו ביום רביעי בלילה. והיות והם לא רצו לשחרר, היות והמצרים לא רצו לשחרר, התפתחה תגרה בין הבחורים במצרים לבין המצרים. והבחורים הרגו את המצרים. אומר דעת זקנים מבעלי התוספות, זה מה שכתוב בפסוק, למכה מצרים בבחוריהם. הבחורים היכו את המצרים כדי שיאפשרו להם לצאת ממצרים. אם ככה יוצא, הנס הגדול היה בשבת קודש, ובעקבות הנס הזה קוראים לשבת הזאת בשם שבת הגדול. מה, מה? לקרעי המיטה, לרגליים של המיטה. לרגלי המיטה, קרעי המיטה. כנראה שרחצו אותם קודם. תשאל את הכבשים איך הם יכלו לישון מהריח של המצרים. את הכבשים אתה לא שואל איך הם יכלו לישון. כנראה שיכלו לישון, תראה, מי שהיה עבד במצרים נרדם מהר, זה לא בעיה. טוב, מה שנוגע אלינו, אלה דברי הטור, דברים מפורסמים מאוד. בא בס יוסף ושואל שאלה, למה קוראים רק לשבת בשם שבת הגדול? היו צריכים לקרוא לכל הארבעה ימים ימים גדולים. החל משבת קודש, שקשרו את השה לקרי המיטה, היה שבת ראשון, שני, שלישי, עד רביעי, אז ארבעה ימים האלה צריכים להתקרב בשם הימים הגדולים, זה לא יום אחד. שאלה נוספת הוא שואל, ממתי אנחנו קובעים נס על היום? אנחנו קובעים על התאריך, לא על היום. יצאנו ממצרים ביום חמישי, אז אנחנו חוגגים יציאת מצרים רק ביום חמישי? אנחנו חוגגים בתאריך תתווה בחודש ניסן. אם הנס של הקשירה של השה היה ביוד בניסן, אז תמיד ביוד בניסן צריכים לקרוא לזה היום הגדול. אז השנה יחול בעזרת השם יוד בניסן ביום שני, אז יום שני היה צריך להיקרא בשם יום שני הגדול. למה צריכים לקרוא לזה שבת הגדול? במקרה זה היה אז בשבת. ממתי אנחנו קוראים באותו יום? במקרה יצאנו ממצרים ביום חמישי. אנחנו קוראים פסח רק ביום חמישי? כמו שלא קובעים פסח ביום חמישי, אלא בתתווה בניסן, אותו דבר צריכים לקרוא שבת הגדול ביום שזה הרע. אם זה הרע ביוד בניסן, אז תמיד התאריך יוד בניסן הוא היום הקובע. אלה שאלות שמאירים רבותינו שם בדברי הטור, וישנה תשובה על כך. ואת התשובה נמצא בשני מקומות, שניהם אומרים בלשון אחד. אחד מופיע בפרישה ואחד מופיע בלבושים, שניהם אומרים את אותו תירוץ. אילו המצרים היו רואים שהיהודים קונים צון ביום ראשון, לא היה למצרים שום שאלה למה הם קונים את הצון. למה לא?
היהודים עבדו את האלוהים של מצרים, שזה היה שה, אז קונים את השה ביום ראשון, כי הם רוצים לעבוד אותו עבודה זרה. שמו לב המצרים פעם ראשונה בהיסטוריה, שיהודים באים לקנות צון בשבת, בשבת, יוצאים בשבת לקנות צון. היהודים אף פעם לא יצאו בשבת. ברגע שמשה רבינו נתן להם את השבת כיום מנוחה, עם ישראל נח בשבת. היו לומדים מגילות, מגילות כתוב במדרש. פתאום רואים המצרים שעם ישראל בשבת הולכים לשוק וקונים צון. אמרו המצרים, אתם בשבת קונים צון? הפעם אתם לא יוצאים לשוק בשבת. ממתי אתם עושים את זה בשבת? התשובה, ולא רק זה, עוד קשרו אותו לקרי המיטה, עשו גם קשר של קיימה בשבת. איך ייתכן שאתם עושים דבר כזה? אמרו להם, במצוות השם עלינו, הקדוש ברוך הוא ציווה כך לעשות בשבת, דברו אל כל הדת ישראל למור, בעשור לחודש הזה ויקחו להם איסה לבית אבות של הבית, בעשור לחודש כולל שבת. היות והקדוש ברוך הוא אמר לעשות את זה גם בשבת, אנחנו עושים את זה גם בשבת. אז הפלא הגדול היה בגלל שזה בשבת. אם ככה נוכל להבין יסוד נפלא, מה זה המושג של שבת הגדול? זה, אם זה היה קורה ביום ראשון, המצרים לא היו שואלים שאלות למה אתם קונים שה. היות וזה קרה בשבת, זה הביא את המצרים לשאול, אתם מחללים כביכול שבת, מחללים כביכול, כי עדיין לא נצטוו ישראל על השבת. הציווי של השבת נאמר לישראל רק במראה, אבל הם שמרו שבת. הם שמרו שבת במצרים, כמו שכתוב במדרש, בתחילת ספר שמות. אם הם שמרו שבת, פתאום רואים המצרים, שעם ישראל הולכים וקונים צון בשבת. שאלו אותם מה זה? היות והם ראו שעם ישראל קונים את הצון בשבת, זה היה להם מוזר. כששאלו מה זה, קיבלו תשובה. והתשובה היא במצוות השם עלינו, כי אנחנו הולכים לשחוט את האלוהים של מצרים. זו התשובה שאומרים, גם הופיע בפרישה וגם בלבושים, שניהם אומרים את אותו רעיון. אמר לי היום איזה יהודי אחד, באחד השיעורים, הוא אמר לי רעיון נפלא, שהוא שמע מהרב לאו, כך הוא אמר לי, שמעתי מהרב לאו בדרשת שבת הגדול. שהרב לאו אמר, כתוב, יש ירושלמי, שעמי ארצות, שאומרים להם בשבת, שואלים את העם הארץ אם זה מאוסר, הוא נאמן בשבת. אף על פי שלא סומכים על עם הארץ בענייני מעשרות, אבל בשבת סומכים עליו. כי עמי ארצות גם בשבת לא משקרים. כתוב בחז"ל, אימת השבת עליהם. אמר רב לאו בדרשת שבת תשובה, הוא אמר, אם זה היה קורה ביום ראשון, המצרים היו שואלים את היהודים, תגיד, למה אתה לוקח את הקורבן פסח? אז הוא אומר, אני רוצה לעשות סוודר. למה אתה קונה שה? אני רוצה לעשות סוודר מהצמר. אבל היות ולקחו בשבת, ובשבת הרי לא משקרים גם עמי ארצות, שאלו אותם למה אתם לוקחים צון, היו צריכים להגיד את האמת. אז לכן הוא אומר, בשבת שאלו אותם למה אתם קונים את הצון, אמרו, זה אלוהה של מצרים, אנחנו הולכים לשחוט אותו. לכן הנס הגדול הרע בשבת, כך אמר ליהודי בשם הרב לאו פירוש יפה. בספר פרי חדש, ואותו דבר כתוב גם בחזקוני, שהסיבה שנקראת השבת הזאת בשם שבת הגדול, זה בגלל שזו השבת הראשונה שכנסת ישראל קיימה מצווה כעדה. דברו אל כל עדת ישראל למור. והיות וזו הפעם הראשונה שעם ישראל נצטוו כעדה לקחת קורבן ולשחוט אותו, זה היה מצווה ראשונה שעם ישראל ככלל נצטוו, מילה נצטווה אברהם אבינו לבד. גיד אנשי קיבלו על עצמם בני יעקב. כאן עם ישראל נצטווה על ידי הקדוש ברוך הוא לעשות את הקורבן, והיות ונצטוו עם ישראל כעם לעשות את הקורבן, הם הפכו להיות כמקבלי תורה, וכמו שילד בר מצווה הופך להיות כגדול מתי? כשהוא מתחייב במצוות, עד גיל 12, עד גיל 13, יום לפני זה הוא עדיין לא מחויב במצוות, רק מדין חינוך, אבל בגיל 13 הוא מתחייב במצוות, חיוב מצוות נותן את השם גדול. אומר הספר פרי חדש, היות ועם ישראל קיימו את המצווה הראשונה של קורבן פסח, לכן קיבלו את השם גדול. אותו דבר כותב החזקוני, בפרק י' ב' עוד ג' כותב החזקוני, בעשור לחודש הזה ויקחו להם יום שבת היה, ולפי שעשו בו ישראל מצווה ראשונה, כגון מקח הפסח בעשור, לכן נקרא שבת הגדול. היות ועשו בו את המצווה הראשונה נחשבו לגדולים, ולכן נקראת השבת הזאת בשם שבת הגדול. לאחר ההקדמה הזאת, הייתי רוצה לעסוק ברש"י, בפרשת בו, שקשור לעניין של שבת הגדול, וממנה להגיע ליסוד בעבודת השם שלנו בנושא של פסח. רש"י בפרשת בו, בפרק י"ב פסוק ו', כותב רש"י, והיה לכם למשמרת עד 14 יום לחודש הזה, ושחטו אותו כל קהל עדת ישראל בן הארבעים.
כותב רש"י, היה רבי מתיה בן חרש אומר, ואעבור עלייך ואירך, והנה איתך עת דודים. פסוק בספר יחזקאל בפרק ט"ז. הגיעה השבועה שנשבעתי לאברהם שאגאל את בניו, ולא היו בידם מצוות להתעסק בהם, כדי שיגאלו, שנאמר ואת ערום ועריה. ונתן להם הקדוש ברוך הוא שתי מצוות, דם פסח ודם מילה, שמלו באותו הלילה, שנאמר מתבוססת בדמייך, בשני דמים, ואומר גם את, בדם בריתך, שילחתי אסירייך, מבור אין מים בו. ולפי שהיו שטופים בעבודת כוכבים, אמר להם משכו, קחו לכם. משכו ידיכם מעבודת כוכבים, וקפו לכם צון של מצווה. כך מביא רש"י, המקור של רש"י זה מכילתא. רבותיי, הרש"י הזה הוא פלא פלאים. זה לא רש"י, זה מכילתא, אבל רש"י מביא את הדברים. הגיע הזמן לגאול את ישראל ממצרים, ולא היה בידם מצוות. נתן להם הקדוש ברוך הוא שתי מצוות, דם פסח ודם מילה. ממה נפשך? אם הגיע הזמן להיגאל, למה צריך מצוות? אם הגיע הזמן להיגאל, אז למה צריך מצוות? הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. מתי? כשיהיה בידם מצוות? וגם את הגוי אשר יעבוד ונולדן אנוכי, ואחרי כן יצאו. רק אם יהיה בידם מצוות? לא כתוב את זה. הקדוש ברוך הוא אמר יצאו. יהיה מצוות, לא יהיה מצוות, הקדוש ברוך הוא אמר יצאו. אז מה התניה הזאת? אם הגיע הזמן להיגאל, בשביל מה צריכים מצוות? שאלה שנייה, לא היה בידם מצוות? תפתחו חז"לים. בזכות מה נגאלו ישראל ממצרים? שלא שינו שמם, שלא שינו לשונם, שלא שינו מלבושם, ולא היו בהם דלתורים, ולא היו בהם עוברי עריות. זה מה שכתוב במדרש. אתה מחפש מצוות? מלא מצוות. תוסיף על זה שם המצוות בני נוח, תוריד עבודה זרה שהם עבדו עבודה זרה, תוסיף על זה שחז וחלילה לא עברו על עריות, תוסיף על זה שלא היה שפיכות דמים, תוסיף על זה שלא עברו עבר מן החי, תוסיף על זה שלא ברכו את השם. כל שבע מצוות בני נוח חוץ מעבודה זרה, שש מצוות יש בידם. אומר רש"י, לא היו בידם מצוות להיגאל. היה בידם מצוות להיגאל. חסר מצוות להיגאל? כל הארבע מצוות שחז"ל מונים, והוא בתוספת לזה, מצוות בני נוח. אם רוצים להוסיף על זה את גיד הנשה, אפשר להוסיף גם את גיד הנשה. אם רוצים להוסיף על זה מצווה שלא מנויה בשום מקום, אבל באותם שלושת ימי החושך, שעם ישראל קבר את מיטב אותם יהודים שלא רצו לצאת ממצרים, לא רצו לצאת בגלל סיבה כלשהי. מה עשו בשלושה ימי החושך? קברו את היהודים. כל מי שקבר יהודי, כי יהיה מצווה. אז תוסיף לזה עוד מצווה אחת, שלא מנויה בשום מקום משום מה, אינני יודע למה זה לא נחשב למצווה. אבל חסר בידם מצוות? לא היו להם מצוות. לא חסרות מצוות. נגיד שצריך מצוות, משום מה, אולי בגלל שהקדוש ברוך הוא הוציא אותם לפני הזמן ולכן צריך מצווה, כי הקדוש ברוך הוא אמר, ידוע תדע כי גר אזרחיו עבדו מינו אותם 400 שנה, אחרי 400 שנה, אז לא צריך זכויות. אבל אם מוציא אותם לפני הזמן, אחרי 210 שנים, אולי אחרי 210 שנים כן צריכים זכויות. אמר הקדוש ברוך הוא, אין להם זכויות, נביא להם זכויות. אם צריך זכויות, למה צריך דם פסח ודם מילה? יש מצוות הרבה יותר קלות. אתה מחפש זכויות, תגיד לכל יהודי שייתן צדקה. כל אחד בקופת רב מאיר בעל הנס ישים שקל. יש להם כבר מצווה אחת. מצווה שנייה, שיעשו קידוש בערב שבת. מצווה שלישית, שיעבירו זקנים את הכביש. חסר מצוות? אין להם מצוות, דם פסח ודם מילה. בשביל מה צריך דם פסח ודם מילה? ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי. למה צריכים דם? אם אין בידם מצוות, כל הבעיה שקיום מצוות, תן להם שתי מצוות ויצאו החוצה. למה צריכים מצוות? האמת היא שזה מכילתא מפורשת. המכילתא שואלת את השאלה, והמכילתא עונה תשובה. אומרת המכילתא, למה צריכים מצוות? שאין נוטלים שכר אלא על ידי מעשה. אומרת המכילתא, כל המצוות שהיה ליהודים היה בשב ואל תעשה. מה היה? שלא שינו שמם, שלא שינו לשונם, שלא שינו מלבושם, שלא היה בהם דלתורים, ולא היה בהם עוברי עריות. הכל זה לא. גם בנושא של מצוות בני נוח, מה היה להם? הכל לא. לא רצחו, ולא נאפו, ולא אכלו עבר מן החי, ולא ברכו את השם, הכל זה לא. אומרת המכילתא, הקדוש ברוך הוא לא רוצה מצוות שלא. כדי לצאת ממצרים צריכים מצוות שכן, צריך לעשות משהו. אז אם צריך לעשות משהו, אמר הקדוש ברוך הוא, דם פסח ודם מילה. אבל המכילתא לא עונה, למה צריכים דם פסח ודם מילה? אם צריכים לעשות משהו, אפשר לצאת ידי חובה בצדקה, אפשר לצאת ידי חובה בשילוח הכהן. למה צריך דווקא מצווה של דם? על זה המכילתא לא עונה. המכילתא
מביאה דעה נוספת, חוץ מרבי מתיה בן חרש. רבי לזר הכפר אומר, מה זאת אומרת לא היו בידם מצוות? ודאי שהיו בידם מצוות. היה בהם שלא שינו שמם, שלא שינו לשונם, שלא היו בהם דלתורים. למה אתה אומר שלא היה מצוות? רבי לזר הכפר ברבי אומר, וכי לא היה בידם של ישראל ארבע מצוות שהן כל העולם כדאי להם, שלא נחשדו על הריות, ולא על לשון הרע, ולא שינו שמם, ולא שינו לשונם. אז למה אתה אומר שלא היה בידם מצוות? הנה לך, אומר רבי לזר הכפר, יש להם מצוות? אלא מה? אומר, למה נתנו להם מצווה נוספת של לקיחת הצון של פסח? ומפני מה הקדים לקיחתו של פסח לשחיטתו ארבעה ימים? לפי שהיו שטופים בעבודה זרה במצרים, בעבודה זרה שקולה כנגד כל המצוות שנאמר והיה עם עיני העדה נעשתה בשגגה, יחד הכתוב מצווה הזאת ואמרה עניין בפני עצמו, ואיזה זה עבודה זרה. אמר להם, ישחו ידיכם מעבודה זרה וידבקו במצוות. אומר רבי לזר הכפר, היה להם מצוות. מה אתה אומר שלא היה מצוות? היה מצוות. אלא מה? המצוות האלה הספיקו להם כדי לצאת ממצרים. אבל הקדוש ברוך הוא רצה לעקור אותם מעבודה זרה. היות והם עבדו עבודה זרה, רצה הקדוש ברוך הוא לעקור אותם מעבודה זרה, לכן נתן להם את המצווה של פסח. רבי לזר הכפר עונה רק על המצווה של שחיטת הפסח. הוא לא עונה למה צריך ברית מילה. הברית מילה לכאורה הוא לא עונה, הוא רק מסביר למה הקדוש ברוך הוא ציווה לקחת פסח. רש"י מביא את רבי מתיה בן חרש, נתן להם שני מצוות, דם פסח ודם מילה. על פי שיטתו של רבי לזר הכפר, מספיק מצווה אחת, שהמצווה הזאת ארבע מצוות שבזכותם נגלו ישראל ממצרים, ובתוספת לזה נתן להם הקדוש ברוך הוא את המצווה של קורבן פסח. למה? כדי שעם ישראל יעקרו את עצמם מעבודה זרה. מביא עוד דעה שם במדרש, עם ישראל הדבוק בעבודה זרה, הראיה שלא שמעו אל משה מקוצר רוח מעבודה קשה. שואל המדרש, וכי יש לך בן אדם שמודיעים לו שהוא משתחרר לחירות, יש לך בן אדם שמודיעים לו שנולד לו בן זכר, הוא לא ישמח? מה זה לא שמעו אל משה? אלא שהיו דבוקים בעבודה זרה, ולכן הקדוש ברוך הוא נתן להם לשחוט את הפסח כדי להתנתק מעבודה זרה. עד כאן דברי המחילתא בשלושת הדעות שכתובים בה. למה צריך ברית מילה? על זה לא נאמר. אם אנחנו זוכרים מה דיברנו בשבוע שעבר, הדברים מבוססים מאוד לאור דברי הרמב"ן והכלי יקר, שהיות ועם ישראל עבד לשה, זה היה המזל שעם ישראל עבד לו, השה, והמזל של טלה הוא מזל חודש ניסן. אמר הקדוש ברוך הוא, המזל של טלה הוא המזל של ניסן, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם תצאו בשיא תקופת המזל, בט"ו בחודש, שזה שיא השיאים של מזל טלה, ותשחטו את המזל של טלה, כדי שתדעו שלא יצאתם ממצרים בכוח הטלה, אלא בגזירס עליון. אלה הדברים שהבאנו בשבוע שעבר מדברי הרמב"ן, והקליוקור מוסיף על זה, שהיות ונצטווינו לשחוט את הצד דווקא בי"ד בחודש ניסן, צריכים לדעת מתי התאריך הזה, לכן קדמה מצוות קידוש החודש. קודם לכן, כדי לומר לך מתי זה ראש חודש, מתי זה י' בניסן ומתי זה י"ד בניסן. בא החידו רבי דוד אזולאי בספרו שמחת הרגל, ואומר שהמחלוקת בין רבי מתיה בן חרש לבין רבי לזר הכפרי, האם לעם ישראל לפני מתן תורה יש דין של יהודים או דין של בן נוח. יש על זה משנה למלך ארוך מאוד בפרשס דרוכים, אני לא אכנס עכשיו לכל הסוגיה הזאת. יש מחלוקת מה היה הדין של עם ישראל לפני שקיבלו את התורה. שיטה אחת סוברת שהיה להם דין של בן נוח, שיטה סוברת שהיה להם דין של עם ישראל. אומר אחיתו רבי דוד אזולאי, זה המחלוקת בין רבי מתיה בן חרש לרבי לזר הכפר. רבי מתיה בן חרש סבר ששלא שינו שמם לשונם על בושם, זה לא מספיק, צריכים גם מילה וגם שחיטת קורבן הפסח. רבי לזר הכפר סובר, לא, מספיק שלא שינו שמם לשונם על בושם. למה? כי רבי לזר הכפר סובר שלעם ישראל יש דין של עם ישראל לפני מתן תורה, ולכן כתוב בגמרא, יהודי שהיה בידו לעבור עבירה ולא עבר עבירה, מעלה עליו הכתוב כאילו קיים מצווה. ויות ועם ישראל היה בידם לשנות את שמם ולשנות את לבושם ולשנות ולשנות, והם לא עשו את זה, מעלה עליו הכתוב כאילו קיים מצווה. סובר רבי לזר הכפר שזה נחשב כמצווה, אבל רבי מתיה בן חרש סובר שעם ישראל לפני מתן תורה יש לו דין של גוי, של בן נוח. אם יש להם דין של בן נוח, אז מה? אז זה לא מספיק שישב ולא עבר עבירה, הוא צריך לקיים מצוות בפועל. לכן המצוות האלה שלא שינו שמם לשונם על בושם לא נחשב להם כמצווה,
אלא מה נחשב בהם? המצווה הזאת של קום ועשה, לקחת קורבן פסח ולעשות ברית מילה, אלא המצוות שהם בפועל. כך מסביר החידה בשמחת הרגל את המחלוקת ביניהם. בספר זאת ליעקב מצאתי רעיון נפלא להסביר מה העניין של קורבן פסח ואחריו ברית מילה. צריך לדעת שברית המילה שעם ישראל מלו אותה, חלקם של בני ישראל מלו ביום י' א' בחודש ניסן. היות וקשרו את הקורבן פסח לקרי המיטה, והקדוש ברוך הוא אמר כל ערל לא יאכל בו, הלכו בי' א' ומלו את עצמם. צריך לדעת שעם ישראל במצרים לא מלו את עצמם חוץ משבט לוי. אם עשו את זה בגלל שרצו להידמות לגויים, כמו שכתוב בחלק מהמדרשים, או כתוב בפרקי דרבי אליעזר שעשו את זה בגלל שפרעה לא נתן להם למול, בכל אופן לא מלו את עצמם, חוץ משבט לוי שמל את עצמו ולא עבד עבודה זרה. אומר את זה משה רבינו בפרשת וזאת הברכה, כי שמרו אמרתך ובריתך ינצורו. הם גם לא עבדו עבודה זרה וגם שמרו ברית מילה. זה היה השבט היחיד שכך נהג. מה? משה רבינו נולד מהול. את מה? את הבן שלו. מה? משה רבינו מל מתי? באותו יום, מתי שהקדוש ברוך הוא ציווה למול, אז הוא התחיל למול. משה ויהושע שניהם מלו. משה רבינו נולד מהול, את הבן שלו שהוא השתהה בברית מילה, אז הקדוש ברוך הוא בא איתו חשבון. הוא גם שייך לשבט לוי. טוב, מה שנוגע אלינו, עם ישראל הפר ברית מילה. הפרו ברית מילה. ברגע שהקדוש ברוך הוא אומר כל ערל לא יאכל בו, אז חייבים למול את עצמם. אז בי' א' בחודש מלו. שלושה ימים הם נחשבים מבחינת חולים. י' א', י' ב', י' ג', עד שלישי למילה הם חולים. ביום רביעי, שזה כבר י' א', כבר נרפאו מהברית מילה. אז יכלו לאכול קורבן פסח. כבר ברוך השם היו בריאים, ויכלו לאכול קורבן פסח. כתוב במדרש, מופיע בפרשת את זין, בשמות רבה, פרשה י' ת' אות ה'. בשעה שהקדוש ברוך הוא אמר למוישה רבינו את הציווי על קורבן פסח, רבים מבני ישראל לא רצו למול. לא רצו למול. הגיע הזמן שחיטת קורבן פסח, ועם ישראל שוחט אלה שמלו את עצמם קודם. כשחטו קורבן פסח, הקדוש ברוך הוא פיזר בכל מצרים, זה לשון המדרש. גזר הקדוש ברוך הוא לדלת רוחות העולם, ונשבו בגן עדן מן הרוחות שבגן עדן. והלכו ונדבקו באותו הפסח, שנאמר אורי צפון ובוי תימן, והיה ריחו של קורבן פסח וריחו של גן עדן הולך מהלך 40 יום. נתכנסו כל ישראל הערלים אצל מוישה רבינו ואמרו לו, מוישה, בבקשה ממך, האכילנו מפסחך שאנחנו עייפים מן הריח. היה אומר להם הקדוש ברוך הוא אמר לי, אם אין אתם נימולים, אין אתם אוכלים. אמרו עם ישראל, תמול אותנו. מיד נצלו עצמם ומלו, ונתערב דם הפסח בדם המילה. מוישה רבינו באותו סף ששם את הדם של הקורבן פסח, הכניס את הטפטופי דם של ברית המילה, ושם את זה על המשקוף ועל שתי המזוזות, אומר פרקי דרבי אליעזר בפרק חפתת, הוא לקח מהדם של דם פסח ודם מילה, ושם גם את זה וגם את זה, שנאמר, ואעבור עלייך ואערך מתבוססת בדמייך, ואומר לך, בדמייך חיי, בשני דמים. ועבר הקדוש ברוך הוא, ונתן לכל אחד ואחד נשיקה, לשון חז"ל במדרש, ומברכו שנאמור, ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך, ואומר לך בדמייך חיי. על פי לשון חז"ל, כאן במדרש הזה מובן טוב מאוד, הלשון של רבי מתיה בן חרש. נתן להם הקדוש ברוך הוא שתי מצוות, מה נתן להם? דם פסח ודם מילה. על פי הסדר של האירועים היה צריך להיות להפך. נתן להם הקדוש ברוך הוא דם מילה ודם פסח, הם הרי נימולו בי' א' בחודש תשרי. אז למה נאמר נתן להם דם פסח ודם מילה? לאלה שלא רצו למול את עצמם, באותו רגע שהקדוש ברוך הוא פיזר את הריח של גן עדן, אז הם הלכו ומלו את עצמם, ובעקבות הריח הזה הם הלכו למול, ואז זה דם פסח ודם מילה. בא הספר וזאת ליעקב ואומר דבר נפלא. אני לא אקרא את כל הרמב״ם, הוא מביא רמב״ם בהלכות עבודה זרה. רמב״ם מאוד ידוע, מאוד מפורסם. אנחנו לא יכולים לקרוא את כל הרמב״ם הזה כי הוא ארוך מאוד. ניתן את המקור, מי שירצה יעיין ברמב״ם בפנים.
מופיע בפרק א' מלכות עבודה זרה הלכה ג'. הרמב״ם שם מדבר איך אברהם אבינו הפיץ את דבר השם בעולם. כותב הרמב״ם, ובן 40 הכיר אברהם את בורו. כיוון שהכיר וידע, התחיל להשיב תשובות על בני אור כסדים, ולערוך דין עמהם, ולומר שאין זו דרך האמת שאתם הולכים בה. הדרך שאתם הולכים בה זה לא דרך האמת. ושיבר הצלמים, והתחיל להודיע לעם שאין ראוי לעבוד אלא על אלוקי העולם, ולא ראוי להשתחוות ולהקריב ולנסח כדי שיכירו כל הברואים הבאים. אלה דברי הרמב״ם. ממשיך הרמב״ם ואומר שהלך אברהם ממקום למקום וקיבץ לו אלפים ורבבות של תלמידים, והם נקראים בשם אנשי בית אברהם. כך כותב הרמב״ם, ושתל בליבם העיקר הגדול הזה וחיבר בו ספרים, והודיע את זה ליצחק בנו, ויצחק הודיע ליעקב, ומינהו ללמד, ויעקב לימד את זה לבניו, והבדיל את שבט לוי, ומינהו ראש והושיבו בישיבה ללמד דרך השם, וכל זה שלא יפסיקו התורה מבני לוי, ממונה אחר ממונה, כדי שלא תשתכח הלימוד, והיה הדבר הולך ומתגבר בבני יעקב, ובנלווים עליהם, ונעשית בעולם אומה שיודעת את השם. הרמב״ם מספר כיצד היה ההתאבות הראשונה של 70 נפש. כותב הרמב״ם, עד שערכו הימים לישראל במצרים וחזרו ללמוד ממעשיהם, עם ישראל ירד למצרים ונדבקו במעשים שלהם ועבדו עבודה זרה כמותן, חוץ משבט לוי שעמד במצוות אבות ומעולם לא עבד שבט לוי עבודה זרה. וכמעט כת, כותב הרמב״ם, והיה העיקר ששתל אברהם אבינו נעקר, וחזרו בני יעקב לטעות העמים וטעותם. כותב הרמב״ם, עם ישראל הגיע במצרים למצב שכמעט ונשכח כל המושג של אברהם אבינו. כל העיקר הגדול של אברהם אבינו כמעט נמחק. ונאמר בהגדה של פסח, ברוך שומר הבטחתו לישראל. הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו שהוא יוציא אותנו ממצרים. כותב הרמב״ם, ומאהבת השם אותנו ומשומרו את השבועה לאברהם אבינו, עשה משה רבינו רבן של כל הנביאים, ושלחו כיוון שנתנבא משה רבינו, ובחר השם ישראל לנחלה, הכתירן במצוות, והודיעם דרך עבודתו. כותב הרמב״ם שמשה רבינו בא למצרים ופרסם את דבר השם בקרב עם ישראל, ובכך עם ישראל נושע. אומר הספר זאת ליעקב, דבר נפלא. היות וההוויה של העולם, של העם היהודי, התחילה מאברהם אבינו, כמו שנאמר בפסוק, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, תרח אבי אברהם, היה התחלה של עם ישראל בעבודה זרה, ועל זה נאמר במדרש, מי ייתן טהור מטמא לא אחד. הקדוש ברוך הוא הוציא את אברהם מהטומאה של תרח, מי ייתן טהור מטמא. ההוויה של עם ישראל התחילה מעובדי עבודה זרה והגיעה לאברהם אבינו. היות והקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו שנכנסים למצרים ומשם נצא, בדיוק כמו שהיה אצל אברהם אבינו. אברהם אבינו התחיל העבודה שלו, כותב הרמב״ם, שהוא לקח את הצלמים ושיבר אותם. מה היה ההוויה השנייה של אברהם אבינו? יתהלך לפניי ויהיה תמים ברית מילה. כמו שאברהם אבינו תחילת העבודה שלו, כותב הרמב״ם, הייתה בשבירת צלמים, אותו דבר נסתבינו במצרים באותו יסוד. לקחת את הקורבן פסח, לקחת את האלוהים של מצרים, לשחוט את האלוהים של מצרים, והמצווה הבאה לקחת ברית מילה ולמול את עצמם. בדיוק כמו שהיה אצל אברהם אבינו. היות ומתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו, וההתחלה של העבודה זרה התחיל כשאברהם אבינו שבר את הצלמים, ומה היה עבודה זרה? מי ייתן טהור מטמא. מתוך הטומאה הקדוש ברוך הוא הציע את הטהרה. מתוך טומאת מצרים, מתוך עבודה זרה של מצרים, הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים, על ידי מה? שבירת הצלמים, דבר ראשון, לטבוח את אלוהים של מצרים, והדבר השני, ברית מילה. עד כאן דבריו של הספר זאת ליעקב בקטע הזה, ומכאן אנחנו רוצים להיכנס לעומק הדברים. במה? או מה? עבודת השם? העבודה זרה של מה? אצל אברהם אבינו? בעולם קודם כל היה ודאי שהיה עבודת השם. אדם הראשון היה קודם. ודאי שהיה עבודת השם קודם. טוב, אם ככה רבותיי, אני רוצה ללכת לעוד נדבך אחד. כן. אנחנו בעבודה של פסח עולים, לוקחים יין אדום, והם יודעים כולם,
נכון, נו, אז מה? בגלל אדם פסח? בסדר גמור. מצוין. טוב, אנחנו רוצים ללכת עוד שלב אחד, ומכאן נגיע לעבודת הפסח שלנו. לחידו בספרו שמחת הרגל, הוא שואל שתי שאלות נפלאות, הוא אומר שהזדמן לידו ספר גור אריה, ושם הוא ראה את השאלות האלה. הוא שואל שאלה ראשונה, למה ניתנו לנו דם פסח ודם מילה? שאלה ראשונה, אם צריכים מצוות כדי להיגאל, למה צריכים דם פסח ודם מילה? שאלה שנייה הוא שואל, כתוב בחז"ל שמוישה רבינו הקדוש ברוך הוא אומר לו צריכים לקחת את האלוהים של מצרים ולסבוח אותם. שואל משה רבינו את השאלה הידועה, את אוהבת מצרים נסבח לעיניהם, איך אפשר לעשות את זה? הרי משה רבינו כבר אומר לפרוי, הם נסבח את אוהבת מצרים לעיניהם ולא יזכלונו? אנחנו ניקח את הקורבן של מצרים, את האלוהים של מצרים ונשחוט אותו לעיניהם? שואל משה רבינו את הקדוש ברוך הוא, איך אפשר לעשות את זה? אומר המדרש, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, אין ישראל יוצאים מכאן עד שישחטו את הפסח לעיניהם, שהודיעם שאין אלוהי מצרים כלום. עד שלא שוחטים את האלוהים של מצרים, לא יוצאים מכאן. שואל אחידו, אני לא מבין. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, צריך לקחת את האלוהים של מצרים ולשחוט, ומשה רבינו שואל אותו, איך אפשר לעשות את זה? אם הקדוש ברוך הוא אומר לך לעשות, תעשה, מה אתה שואל, אפשר לעשות את זה? אין נסבח את אוהבת מצרים לעיניהם, הקדוש ברוך הוא אומר לך לעשות, מה אתה אומר לא יכול להיות? כך שואל אחידו, והוא עונה תשובה. התשובה שלו הוא אומר, שנכון ששלוחי מצווה אינם ניזוקים, זה רק במקום שלא שכיחי הזיקה. במקום ששכיחי הזיקה, לא נאמר שלוחי מצווה אינם ניזוקים. במקום ששכיחי הזיקה, להיכנס לתוך הלוע של מצרים, ולסבוח את האלוהים שלהם, זה פירוש דבר שאתה מכניס את עצמך לסיכון, אז זה לא נאמר שלוחי מצווה אינם ניזוקים. אז אם תגיד לי שזה מצוות שיש עליהם יהורג ובל יעבור, אז זה בסדר גמור. אבל אם זה לא מצוות של יהורג ובל יעבור, אז למה צריך ללכת לשחוט האלוהים של מצרים לעיניהם? הוא אומר שמצינו את זה גם כן, בשעה שהקדוש ברוך הוא אומר לשמואל, ללכת למשוך את דוד, שואל אותו שמואל, אותו שאלה, איך אני אלך למשוך את דוד ושמע מזה שאול והרגני? הקדוש ברוך הוא אומר לך למשוך אותו, מה אתה אומר לי שמעת והרגני? אז הוא אומר לו, זה במקום שיש סכונה, השם, לא נאמר ששלוחם מצווה נם נזויקים. שואל אחידו, אז למה באמת משה רבינו אמר? ולמה הקדוש ברוך הוא אמר לו, כן, תעשה את זה למרות הסיכון שיש בו. כותב אחידו יסוד ראשון, כדי לצאת ממצרים צריכים נס, וכדי לתפעל נס צריכים פעולות למעלה מגדר הטבע. הוא מביא את הדברים שלו, הם מבוססים על דברי גמרא במסכת ברכות, בדף חף, שואל רב פופה את אביי, מפנה התרחשו ניסים גלויים לדורות ראשונים. למה דורות ראשונים זכו שנעשו להם ניסים? רבי יהודה קדם המשל לבססנה אומר את הגמרא, רבי יהודה רק שלף את הנעל שלו כבר ירד גשם, ואנחנו צועקים וצועקים ומתפללים, ולא נושל, לא נוענו יורד גשם. אז מה קרה? למה אנחנו לא זוכים שירד לנו גשם על ידי שליפת הנעל? התשובה שהוא ענה לו, הראשונים מסרו נפשם על קדושת השם, אנחנו לא מוסרים את נפשנו על קדושת השם. שואל אותו כגון מה? אמר לו כגון רב עדה ברהבה. רב עדה ברהבה הלך ברחוב, וראה אישה אחת שהולכת עם בגד פרוץ, בגד אדום, והוא הלך וקרא ממנה את הבגד. אחרי זה התברר שהיא בכלל גויה. שואל אותו, איך קוראים לך? אמרה מתון. אמר לה, מתון, מתון, 400 זוז שוויה, ושילם לה 400 זוז. כך כתוב בגמרא. זה קידוש, זה מסרו נפשיו על קידוש השם. בזה נקרא מסירות נפש על קידוש השם. אומר אחידו, רואים מכאן יסוד, שכדי לזכות בהנהגה של נס, צריכים לעשות פעולות של מסירות נפש. בלי מסירות נפש אין נס, זה מה שענה לו. תשובה, שאל רפופה את אביי, למה? אמר לו, הראשונים כמה מסרו נפשיו על קדושת השם, מזה נהיה להם ניסים. מה עושה הפעולה של כמה מסרו נפשיו על קידוש השם, למה זה מביא ניסים? את זה הוא לא עונה. אבל את השאלה הזאת עונה המלבים בפרשת קדושים. המלבים בפרשת קדושים. מביא פסוק, מביא מדרש חז"ל, על הפסוק קדושים תהיו. אם מקדשים אתם עצמכם, מעלה אני עליכם כאילו קידשתם אותי. מסביר המלבים יסוד עצום. הקדוש ברוך הוא הנהיג את העולם בהנהגה שנקראת טבע. העולם מונהג בטבע.
ברגע שבני אדם עושים מצוות טבעיות, הקדוש ברוך הוא ממשיך להניג אותם בטבע. אבל אם בני אדם עושים מצוות שהם למעלה מגדר הטבע, אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתם משנים את הטבע שלכם, אני משנה את הנהגת הטבע שלי. במילים שלנו, במידה שהאדם מודד, מודדים לו. מה שהאדם עושה, הקדוש ברוך הוא משיב לו מיד חזרה. אז אם אנחנו עושים פעולות למעלה מגדר הטבע, אז הקדוש ברוך הוא משיב לנו במצוות למעלה מגדר הטבע. אז אם הבן אדם הזה הולך ומבזה את עצמו על קדושת השם, הולך וקורע בגד מאישה, זה פעולה של מסירות נפש, הוא מתבזה על כבוד שמיים. אומר הקדוש ברוך הוא, אם אתה מתבזה על כבוד שמיים ועושה פעולות למעלה מגדר הטבע, אז אתה רק תוריד את הנעל שלך, אני אוריד גשם. למה? כי אם אתה מתנהג בהנהגה למעלה מגדר הטבע, אני גם אעשה אותו דבר. כותב המלבים בפרשת קדושים, ברגע שבני אדם עושים מצוות של מסירות נפש, לשונו, אם הטבעים מושלים בעולם הקטן והנפש נמשכת החם אחר החומר וטבעם ויצורם, אז גם בעולם הגדול הטבע שורר מתנהל לפי סדר המערכת ומנהג הטבע. אבל אם יתקדש האדם ויתנסה מן החומר אל ההנהגה בחירית נפשית והשכל גובר והנפש האלוקית שוררת, אז גם בעולם יתקדש ויתעלה הקדוש ברוך הוא להניג הנהגה ניסית הנעלית. וזהו שאמר, אם מקדשים אתם עצמכם, מעלה אני עליכם כאילו קידשתם אותי. כי על ידי שאתם עושים פעולות למעלה מגדר הטבע, אז גם אני כנגד זה עושה פעולות למעלה מגדר הטבע. אומר המלבים, אומר המחידו, כדי להוציא את בני ישראל ממצרים צריכים הנהגה של נס. הנהגה של טבע לא מספיקה. מעולם לא ברח עבד ממצרים. לא קרה דבר כזה שמישהו יצא ממצרים. כדי לצאת להלוויה של ינקב אבינו, היו צריכים לבקש רשות מפרוי. אף אחד לא יוצא ממצרים בלי אישור. עם שלם יוצא ממצרים, פרוי עומד, צומו צאו מתוך עמי, קריאס ים צוף, ניסים גלויים. ניסים כאלה צריכים פעולות למעלה מגדר הטבע למטה, כדי לתפל פעולות של למעלה מגדר הנס למעלה. אם אלה פני הדברים, היסוד הגדול כתוב כאן. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אתם תיקחו את האלוהים של מצרים ותשחטו אותו לעיניהם, תעשו פעולות למעלה מגדר הטבע. אני כנגד זה יכול לעשות פעולות למעלה מגדר הטבע. רבותיי, היסוד הזה כתוב במפורש, בתרגום יוינוס בן עוזיאל. רק זה לא קשור לנושא שלנו, אני אזכיר את זה ממש בקיצור. כתוב בפרשת סטולדויס, ויעתר יצחק אל השם לנוכח אשתו כי הכרה היא, ויעתר לו השם, ואתה רבקה אשתו. שואל, אומר התרגום יוינוס בן עוזיאל, אתה יודע איפה הלך להתפלל? כתוב שיצחק אבינו הלך להתפלל בהר המוריה, הוא הלך להתפלל. באתר דקפתי אבוהי, כך כותב אתר יונוס בן עוזיאל. איפה שאבא שלו קשר אותו, שם הוא הלך להתפלל. שואלים כל המפרשים, למה הוא הלך להתפלל שם? מה יש שם? התשובה הפשוטה שכולנו אומרים, היות וזה היה הר המוריה, מקום המקדש, כי ביתי בתפילה יקרא לכל עמים, הוא הלך לשם. על פי הדברים שאמרנו, פשוט מאוד. יצחק אבינו היה עקר, אשתו הייתה עקרה, כדי שילדו צריכים נס. אם אתה רוצה לחולל נס, אתה צריך ללכת למקום ששם היה נס. איפה המקום שהיה נס? במקום שיצחק אבינו בהר המוריה עקד את עצמו ועשה פעולה של מסירות נפש. אם אתה הולך לאתר דקפתי אבוהי, אתה הולך לשם, שם אתה יכול לחולל נס. לכן ויעתר לו השם, הקדוש ברוך הוא נענה לו, למה? כי הוא הלך למקום ששם הוא מסר את הנפש, במקום שהוא מסר את הנפש, שם הוא יזכה לזכות לברכה, פעולה ניסית למעלה מגדר הטבע. אם אלה פני הדברים, בואו נראה רק עוד שלב אחד בדברי החידו. אומר החידו עוד יסוד, עם ישראל במצרים היה עובד עבודה זרה. עובד עבודה זרה, כותב החידו, פוגם בכל הגוף כולו. הוא מביא את המהר"ם אלשיך שאומר שכל איבר בגוף מכוון כנגד מצווה מסוימת. יש רמח איברים ושסה גידים כנגד רמח מצוות עשה ושסה מצוות לא תעשה. כל איבר, כל עבירה שאתה עושה פוגמת, כל מצווה שאתה עושה מחיה את האיבר. חטא של אבוי דזורי, כותב החידה, פוגם באדם מכף רגל ועד ראש, אין בו מתום. אבוי דזורי עוקר את כל הגוף. צריכים לעשות תיקון לכל הגוף בבת אחת. איך עושים תיקון לכל הגוף בבת אחת? אומר החידו, ברית מילה וקורבן פסח. למה?
קורבן פסח זה מסירות נפש. אמר משה רבינו, איך אפשר לקחת את האלוהים של מצרים ולשחוט? אומר הקדוש ברוך הוא, אף אחד לא יוצא ממצרים בלי שחיטת קורבן פסח. אז מילא עם ישראל הולך וקונה קורבן פסח, שואלים אותם המצרים, מה אתם עושים? בעוד 4 ימים שוחטים. איך אתה אומר את זה למצרים? מסירות נפש. אבל יש כאן עוד נדבך במסירות נפש. מה הנדבך הנוסף? ללכת ולמול את עצמך לפני יציאת מצרים. ידוע לכולם מה עשו שמעון ולוי אחרי דינה, מה הם עשו בשכם בשלושה ימים אחרי הברית. שכבו כל אנשי שכם, שכבו על הרצפה בלי יכולת לזוז. באו שני נערים צעירים ושחטו את כל תושבי העיר, כי הם היו בשלישי למילה. אומר אחידו, אם אתה רוצה לדעת מה היכולת להוציא אותך בבת אחת מהמצב של אויבד אבוי דזורי, להיות אויבד השם, אם אתה עושה פעולה של מסירות נפש, בבת אחת אתה עוקר את אבוי דזורי ונכנס להיות עבד השם. זה יסוד נוסף שכותב אחידו. אני רוצה ללכת לעוד נדבך אחד, והנדבך הזה הוא באמת יסוד מאוד עמוק שקשור לפסח. כותב אחידו, אוי בד אבוי דזורי הוא מבחינת מת. מת. אם הוא עבד עבודה זרה, מבחינה רוחנית הוא מת. מסירות נפש. כשאדם מוסר נפש, המסירות נפש מחיה אותו מחדש לעבודת השם. אני רוצה להסביר את הדברים. לאור מה שהשבוע, במקרה הלכתי לבקר מישהו. ובביקור, ביקרתי יהודי, אברך, ממשתתפי השיעור כאן, שלא עלינו ולא על אף אחד מישראל, יש לו מחלה מאוד דומה ללוקמיה. לוקמיה. מישהו מהמשתתפים בשיעור אמר לי שהוא שוכב בתל השומר, והלכתי לבקר אותו. אז הוא עבר עכשיו השתלה, השבוע עבר השתלה. אז הוא אמר לי שמערכת ההשתלה עובדת כך, שהורידו לו את מערכת החיסון לאפס, אפס. עכשיו לקחו מהתורם את הפלזמה של הדם, ומכניסים את זה אצלו, ועכשיו זה מתחיל מחדש, הגוף מחיה את עצמו. זאת אומרת, מביאים אותו לסף מוות, אין לו מערכת חיסון. מישהו נכנס אצלו, עושה אפצ'י, וביומיים הוא יכול להפוך זיכרונו לברכה. שום מערכת חיסון, כולם נכנסים בפנים עם מסכות ורעשנים, שירים וריקודים. נכנסים בתוכו עם מסכות, אסור להיכנס בלי זה, סכונס נפושס. הורידו לו את רמת החיסון לאפס, מה עושה הכניסה? מכניסים לו פלזמה חדשה לדם, ובאותו רגע שנכנס פלזמה חדשה, מתחיל הסמייסים, מנקודת אפס, מתחיל מחדש. אמרת לו, תשמע, יצאתי מכאן, יש לי רעיון לפרשת שבוע. בא אחידו ואומר, הקדוש ברוך הוא ציווה את עם ישראל במצרים להגיע במצרים לנקודת אפס. אפס. מה הם עושים? אומר הקדוש ברוך הוא, תקנו קורבן פסח. סכונס נפושס. שואלים אותם בשבת המצרים, מה אתם עושים? בעוד 4 ימים אנחנו שוחטים את האלוהים של מצרים. את האלוהים שלנו, למה כמצרים בבחוריהם? מתחילים מכות. עם ישראל הולך וקונה בשבת וקושר אותו לקרי המיטה. הם יודעים שיכול לבוא מחר מצרים אבוטה ולתת להם מכות רצח. לבוא עם סכין ולהרוג אותם. מה הם עושים? מסירות נפש. אומר הקדוש ברוך הוא, לא רק זה, אני מבקש ממך גם למול. למה למול? כי אני רוצה להביא אותך לנקודת אפס. אתה בשלושה ימים האלה עד שתצא ממצרים, תשכב על המיטה בלי יכולת לזוז. שאם יבוא מצרי עם אבוטה, לא תוכל להגיב בכלל. ואז מה יהיה? אתה מביא את עצמך לנקודת אפס. אם אתה מביא את עצמך לנקודת אפס, זה נקודת הביטול שלך. אם אתה מביא לנקודת ביטול, אחרי שחית קורבן פסח, אתה מתחיל מחדש. זה יצירה חדשה לגמרי. ליסוד הזה קוראים מסירות נפש על קידוש השם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? התחיל את ההוויה של עם ישראל מחדש, נקודת ההתחלה של עם ישראל, התחדשה בעקבות העניין הזה של קורבן פסח ודם מילה. החידוש הגדול שבפסח נתגלה לנו, שכשבן אדם ממית את עצמו, הוא מוסר את עצמו על קידוש השם, הוא מתחיל חיים חדשים. איפה מצאנו את זה? תודרוס איש רומי היה דורש קל וחומר מן הצפרדים. מה אמר תודרוס איש רומי? חנניה, מישאל ועזריה למדו קל וחומר מן הצפרדים. מה כתוב בתורה? הקדוש ברוך הוא מצווה את הצפרדים.
כל אחד ייכנס איפה שהוא רוצה. הקדוש ברוך הוא נותן מבחר אפשרויות. איפה יבואו הצפרדעים? הם ייכנסו בכל מקום. איפה? פסוקים מפורשים. ושרץ היאור צפרדעים ועלו ובאו בביתך, ובחדר משכבך, ועל מיטתך, ובבית עמך, ובעמך, ובתמרונך, ובמשערותך. כל אחד יכול צפרדע, הקדוש ברוך הוא לא גילה לאף צפרדע איפה צריך להיכנס. אומר לצפרדעים, כל אחד יכולים להיכנס איפה שהוא רוצה. מגיעים להקת צפרדעים, ברוך השם, שואל אחת השנייה, תגידי, איפה את הולכת להיכנס? אומר, הכי טוב בג'קוזי. זה הכי טוב, שם מים קופצים בלו גלו גלו. וככה זה הרגשה, גם של בריכה, גם של אגם, שומר על האווירה הביתית. יופי. איפה את הולכת? אני הולכת למיטה של פרו. שמעתי, יש סיבוי להיכנס גם במיטתך. אני נכנסת למיטה, זה יש לו פיליפ אוסטרופדי, מתכוונן, אני ארקוד שם ביחד איתו. איפה את הולכת? אני הולכת לתנורים. תנורים? מה קרה לך? את רוצה להישרף? הקדוש ברוך הוא אמר לך תנורים? הוא אמר כל אחד איפה שהוא רוצה. למה את הולכת לתנורים? כי אני רוצה להישרף על קידוש השם. ניתן לי האפשרות להישרף על קידוש השם. אומרת אחת לשנייה, תראי, זה לא נורמלי. מתעבדת. מתעבדת. יש אפשרות להיכנס לג'קוזי, יש אפשרות להיכנס לאמבטיה, יש אפשרות להיכנס למקרר, מה אתה נכנס בדיוק לתוך התנור, אחרי 5 דקות תישרף, נגיד ביום האחרון תיכנס, אבל על המקום בהתחלה, נכנסים לתנורים. אומרת התורה, הסתיימה המכה, ושרו הצפרדעים ממך ומבתיך ומעבדיך ומך רק ביור תישאר נא. ויעש השם כדבר משה, וימותו הצפרדעים מן הבתים, מן החצרות ומן השדות. אומר בעל הטורים, מופיע בפירוש דעת זקנים בעלי התוספות, כולם מתו, חוץ מהצפרדעים שנכנסו לתנורים. פרו פותח את התנור, ויוצאים לו כל הצפרדעים שהיו בתוכו, כולם חיים. מה כתוב כאן? מי שזורק את עצמו לתוך התנור ומת, אז מה קורה לו? הוא מתחיל לחיות. אתה ממית את עצמך למען הקדוש ברוך הוא, אתה חי מחדש. בתודוס איש רומי ואמר, מכאן למדו חנניה, מישאל ועזריה, קל וחומר. מה אמרו קל וחומר? ומה אנחנו מצווים על קידוש השם? הצפרדעים לא מצווים על קידוש השם. כל צפרדע יכל להגיד, אני הולך לג'קוזי. לאיפה הוא הלך? הוא הלך לתוך התנור. הוא לא מצווה על קידוש השם. אנחנו, חנניה, מישאל ועזריה, מצווים על קידוש השם. אומר להם הנביא, אתם לא חייבים למסור נפש. חבי הדבור זעם, אתם יכולים להתחבות. אמרו חנניה, מישאל ועזריה להתחבות? למה להתחבות? הצפרדעים גם יכלו להיכנס לאמבטיה. נכנסו לתנורים, אנחנו יכולים להתחבות, אנחנו ניכנס לכבשן. אתם הולכים להמית את עצמכם על קידוש השם, אז מה התוצאה? ממיתים את עצמכם על קידוש השם, אז מה הקדוש ברוך הוא משלם לכם? אתם זורקים את עצמכם, אתם חיים. אם אתה מביא את עצמך לנקודת מיטה, אתה חי. אם אלה פני הדברים, נוכל להבין גמרא שם במסכת סנהדרין. בשעה שנכנסו חנניה, מישאל ועזריה לכבשן, אמר הקדוש ברוך הוא ליחזקאל הנביא, לך תחיה מתים בבקעת דורה. למה? אם אלה הולכים להמית את עצמם, יהיה תחייה סמייסי מזה. אם אתה ממית, זה יביא חיים. כי נקודת המוות מצמיחה חיים. רבותיי, הגענו לפסח. בזכות מה נגלו ישראל ממצרים? שלא שינו שמם, לשונם, מלבושם. בזכות מי נגלו ישראל ממצרים? בזכות 3 האבות. פסוקים מפורשים בתורה. הקדוש ברוך הוא אומר שהוא יגאל אותנו בזכות האבות. והקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו שהוא יגאל את בניו. אומרת התורה בתחילת פרשת וארא. נקרא את הפסוק. וידבר אלוקים אל משה, ויאמר אליו אני השם. ואירא אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב בקל שדקי, ובשמי השם לא נודעתי להם. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, ניגעתי לאבות, והבטחתי לאבות הקדושים, שאני אוציא את בני ישראל מארץ מצרים. הנה, כאן כתוב בהמשך, והבאתי אתכם אל הארץ אשר נשאתי את ידי לתת אותה לאברהם, ליצחק וליעקב, ונתתי אותה לכם מורשה, אני השם. והקדוש ברוך הוא מבטיח למשה רבינו, אומר לו, דע לך שהבטחתי לאברהם, יצחק ויעקב, הכל בזכות אברהם, יצחק ויעקב. השנה אני פותח בעל הטורים, כאן בפרשה, בפרשת ואירו.
וערה אל אברהם, אל יצחק ואל יעקב, כותב בעל הטורים, וערה בגימטריה יצחק. יצחק בגימטריה 208, וערה גימטריה 208. כדי איתה במדרש, שיצחק גרם להם שישראל שיצאו ממצרים. אתה יודע למה יצאו ממצרים? בגלל יצחק אבינו. מה יש ליצחק אבינו עם יציאת מצרים? קדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם אבינו ברית בין הבתרים. מה שייך יצחק אבינו לעניין הזה? אני מחפש, כדי איתה במדרש. אני לא מצאתי שום מדרש. אבל ברוך השם, אח של דרה, היום ברוך השם יש מקראות גדולות עם הרי מקומות, וכולם מפנים למדרש שמופיע בשמות רבה, פרשה א', אות למדבב. פתחתי שם, כתוב, לא נגלו ישראל ממצרים, אלא בזכות אברהם, יצחק ויעקב. הקדוש ברוך הוא אומר לשים את אדם על המשקוף ועל שתי המזוזות, המשקוף כנגד אברהם ושתי המזוזות כנגד יצחק ויענקב. לא כתוב בשום מקום בזכותו של יצחק. הלכתי לחפש, בעל הטורים כותב, חייב להיות מקור. בסייעתא דשמיא גיליתי בפסוק האחרון של פרשה שמויס. הפסוק האחרון. אומרת התורה, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, ויאמר השם אל משה, אתה תראה אשר אעשה לפרעה, כי ביד חזקה ישלחם וביד חזקה יגרשם מארצו. בא כאן הראש, האבא של בעל הטורים, כאן על הפסוק הזה, ואומר, ואם תאמר, למה יצאו ישראל אחרי רדו שנים? למה יצאו אחרי 210 שנים? לא פחות ולא יותר. ושמעתי טעם, כי בעוד שהיו אבותינו בשיעבוד במצרים, היו האבות אברהם, יצחק ויעקב מתפללים תמיד בעד ישראל, כדי שהקדוש ברוך הוא יוציא אותם לפני הזמן. אמר להם הקדוש ברוך הוא, כלום יש בכם מי שירצה לגרע מאותיות שמו? אתם האבות הקדושים, מישהו מכם מוכן להוריד אות אחת מהשם שלו? אם אברהם מוכן להוריד היי, אני מוריד לבני ישראל 5 שנים. אם יעקב מוכן להוריד עין, במקום יעקב יקראו לו יעקב, אני מוכן להוריד עוד 70 שנה. כל עוד שאתם תורמים, אני מוריד שנים. יפה? אמר אברהם, ריבונו של עולם, אין לי מה להוריד. אמר יעקב, אין לי מה להוריד. אני צריך את כל האותיות. עד שבא יצחק ואמר לו, ריבונו של עולם, מן הדין היה צריך להיות שמי בשין. כמו שכתוב בתהילים במזמור קופי, ושבועתו ליצחק, כתוב בשין. אז קוראים ליצחק, לא יצחק. ריבונו של עולם, תוריד לי את השין, במקום השין תשים לי צדיק, אם תשים לי במקום 60 צדיק, במקום השין צדיק, יש לי 210 שנים, אם אתה מחליף לי את האות הזאת, קיבלת 210 שנים, אמר קדוש ברוך הוא, קיבלתי, ואני נותן להם לצאת בגיל 200 ואחרי 210 שנים. אומר לך בעל הטורים, בזכות מה יצאו ישראל ממצרים, וערה אל אברהם, יצחק ואל יעקב, אומר בעל הטורים והערה, גימטריה 208, יצחק 208, לא נגלו ישראל, לא בזכותו של יצחק. על פי היסוד שאמרנו, שהיסוד להביא את עם ישראל לנקודת אפס ומשם להתחיל את הצמיחה, אני חושב שהסמל הזה הוא יצחק אבינו. רבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו לקחת את יצחק ולעקוד אותו. בא השטן, וטוען את אותו טענה, טענה מפורסמת, איך אתה הולך לשחוט אותו? הרי הקדוש ברוך הוא אומר לו, כי ביצחק יקרא לך זרה, ואתה הולך להעלות את הבן שלך לעולה? מה אומר לאברהם אבינו? אני בתומי אלך, מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני עושה, אין שום משחקים. למה אבל הקדוש ברוך הוא יתבע אותך על זה, אומר לו השטן. אומר לאברהם אבינו, מה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני עושה, אין לי חשבונות. מה שהוא אומר, אני עושה. הולכים לעקדה. מגיעים לעקדת יצחק, יצחק נשכב על השולחן, נשכב על המזבח שהקים אברהם אבינו, ושוחטים אותו. במדרש כתוב, במחילתא דרשב"י כתוב, שיצא מיצחק אבינו רביס דם. אמר הקדוש ברוך הוא אחר כך למוישה רבינו, דע לך, שאני הבטחתי ליצחק אבינו בזכות רביעית דם, שהגאל את בניו במצרים. אז אם ככה יש לנו בזכות מעשה העקדה של יצחק, הקדוש ברוך הוא הבטיח, ליצחק אבינו שהוא יוציא את בניו ממצרים. אבל מי שזוכר טוב דברים שדיברנו שם בפרשת וויירו, דיברנו מה שכותב האור החיים הקדוש מקורו בזויר ובמדרש תלפיות, יצחק אבינו לא היה יכולת להוליד,
כי יצחק אבינו הנשמה שלו הייתה מעלמא דנוקבה. וכתוב במפרשים שיצחק ברגע שהוא המעלמא דנוקבה, אדם כזה לא יכול לחיות יותר מ-37 שנים. אז אם אברהם אבינו לא היה לוקח את הבן שלו ומקריב אותו לעולה, מה היה קורה? יצחק היה נפטר לבית עולמו. הלך אברהם אבינו ושחט אותו, ופורחו נשמוסו, יאמר הזויר, והוא מת. והקדוש ברוך הוא הביא לו נשמה חדשה מעלמא דזוכרא, ויצחק אבינו קם לתחייה. אז יוצא שמהעקדה, מזה שאתה עוקד אותו על גבי המזבח, מזה מתחילה תחייה חדשה. אז בזכות מה נגלו ישראל ממצרים? אותו תהליך של עקדה, שאתה מוסר את עצמך על קידוש השם, ומשם מתחילה מצמיחה, זה מתחיל אצל יצחק אבינו. אומר הזויר, והנשמה הזאת שנקראת נשמה דנוקבה, נכנסה בתוך העיל, וזהו שנאמר, ויעלהו לעולה תחת בנו, כי זו אותה נשמה שהוא שחט אותה תחת בנו. יוצא שהנקודה הזאת שהנשמה חוזרת לנקודת ההתחלה, נמצאת אצל יצחק אבינו. עם אלה פני הדברים, נוכל בעזרת השם להגיע ליסוד האבוידו שלנו בפסח. פסח ידוע לכולם. כתוב בטור בשם רב הייגאון, שלכן קוראים בשבת חול המועד פסח את חזון העצמות היבשות. כותב רב הייגאון, משום שבחג הפסח תהיה תחיית המתים, במלחמת גוג ומגוג תהיה בחג הסוכות, ולכן קוראים על מלחמת גוג ומגוג בשבת חול המועד סוכויס. מה זה קשור לחג הפסח? למה תחיית המתים תהיה בפסח? כי המושג של תחיית המתים בא כתוצאה ממה? תחיית המתים בא כתוצאה מזה שהאדם מוסר את נפשו על קידוש השם, והמסירה על קידוש השם היא מביאה תחיית המתים. עם ישראל מסר את נפשו על קידוש השם, וזה הביא את נקודת התחייה. הצפרדעים נכנסו לכבשן, ומזה היה נקודת התחייה. חנניה, מישאל ועזריה נכנסו לכבשן, ומזה היה נקודת התחייה. אומר הקדוש ברוך הוא ליחזקאל, הם נכנסו לכבשן, לך תחיה מתים בבקעת דורה. למה? כי זה נקודת תחייה. מגיע חג הפסח, אומר הקדוש ברוך הוא, זה חג של מסירות נפש. החג, כל חג מבטא משהו. החג שנקרא חג הפסח מבטא מסירות נפש. אמנם בטור כתוב, אמר לי אחי, חג הפסח הוא החג של אברהם אבינו, שנאמר לושי ועשי עוגות. אברהם אבינו גם הוא מסר את הנפש שלו על קידוש השם. באור כסדים, אברהם אבינו רץ אחרי המלאכים בפסח. הוא רואה שלושה מלאכים, מתי הוא מעלה את עצמו? בפסח. הוא רץ אחרי שלושה מלאכים. כתוב במדרש פרשת זבויירו, כתוב בעוד תנחומי בעוד דלת, משעה שאברהם אבינו רדף אחרי המלאכים, נפתחה לו התחבושת של ברית המילה, והחל דם מטפטף לו במקום המילה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, כשם שטפטף דם ממקום המילה, כך יזכו בניך להיגאל משונאיהם בזכות שני דמים, בזכות דם פסח ובזכות דם מילה, שנאמר ואעבור עלייך וארך מתבוססת בדמייך. נקודת המבחן של עם ישראל בחג הפסח, קם ומוסר נפש. לכן החג הזה הוא החג שמאופיין בכל כך הרבה חומרות, לדעת כמה אנחנו מוסרים נפש על קידוש השם. לא צריכים למות על קידוש השם, אפשר לחיות על קידוש השם. חג הפסח היה פעם נבחן עד כמה בני אדם מוכנים לקבל באהבה את הניתוק מחיי העולם הזה בפסח. תשאלו את הזקנים שבינינו, את אותם אנשים שחוו את הדור הקודם, איזה התעלות רוחנית היה בחג הפסח. לא מדבר על ההתעלות הרוחנית של עצם החג. התנתקות מכל חיי העולם הזה. תשאלו אנשים מה הם אכלו בפסח לפני 30 שנה או 40 שנה. יגידו לך, ביצים, תפוחי אדמה ותרנגולות, עופות, זה מה שאכלו. מהבוקר עד הלילה זה היה המעגל. בבוקר קמו, אכלו ירקות, יש כאלה שגם ירקות לא אוכלים. רק ירקות שיכולים לקלף. אז אכלו מצה עם ירקות שיכולים לקלף, זה מלפפונים. הגווניות, אם הצליחו לקלף אותם. גבינות, יש כאלה שבכלל לא נגעו בגבינות. יש כאלה שגם עד היום לא שותים, לא אוכלים גבינה. ואם שותים חלב, זה רק חלב שבא ישר מהפרה בפיקוח
עם כל החומרות של זה, קדים מיוחדים, אצל הסטייפלר בבית היה מגיע חקלאי והיה מביא קדים כשר לפסח חלב אורגינל. לא שומחים על הפיסטור של המחלבות, פסח. ברוך השם, כשאני הייתי עוד ילד, עוד כך נהגו, כמעט כך נהגו. נו, לאט לאט, אני זוכר, יצא קוקוס לאוויר העולם. קוקוס, עוגיות קוקוס. נופל נהוירו בבייס מדרושה. קוקוס. ברוך השם. נו, עלייה וקוצבה. קוקוס היה עד גיל שבע. עד גיל שבע. והיות ויצא לעולם, כבר הייתי למעלה מגיל שבע, אז לא היה לנו אלא לרויסון בלבד. רק יכלנו להסתכל על הקוקוס, ולהתחרט שלא נולדנו יותר מאוחר. אם היינו נולדים יותר מוקדם, אז היינו יכולים לאכול קוקוס. נו, אז היינו מסתכלים על הילדים הקטנים, איך שהם אוכלים קוקוס, והיינו שואלים אותם, תגיד, זה טעים? מה אנחנו? תפוחי אדמה, קיגל, לביבות, עוד קיגל ועוד לביבות, ברוך השם. מקסימום שתייה, קיבלנו בורשט, זה היה שתייה, עשו מסלק, עשו בורשט, בורשט עם סודה. סודה, ברחוב רשי היה מפעל לסודה. היינו הולכים לרחוב רשי עם בקבוק חדש, היה אחד ממלא לנו סודה. יום חג לישראל, עומדים בתור לקנות סודה. נו, ברוך השם, סוד השם ליראיו כבר נעלם מן העולם. ברוך השם, אח שרדרה, אתה נכנס היום לסופרים, ברוך השם, יש שקדי מרק רבותיי, לא לדאוג. יש כבר שקדי מרק לפסח, לא לדאוג. אם חס וחלילה, היה לכם קשיים שבוע בלי שקדי מרק, יש נופל, ברוך השם, נופל נהוירו בבייס מדרושה, יש כבר שקדי מרק, ברוך השם. הכל בסדר. היה לנו חג אחד של מסירות נפש. חג אחד של שבוע שאחד לא אוכל אצל השני, ולא בגלל שחס וחלילה יש בעיה לאכול אצל השני. כל אחד מסר את נפשו באופן לבד, לא עשו את זה ציבורית. רבדה בר אבא לא קפץ על הקוטית עם קבוצה, הוא עשה את זה לבד. כי זה מסורת נפש, עושים לבד. אדם מסר את הנפש שלו, מסר לבד, כל בית ידע מה עושים בחג הפסח. מסירות נפש מביא תחייה סמייסים. מסירות נפש, אומר אחידו, מביא ניסים. אם אדם עושה פעולות למעלה מגדר הטבע, זה מביא נס למעלה מגדר הטבע. בניסן יגלו, בניסן עתידים להיגאל, אבל כדי להיגאל צריכים פעולות למעלה מגדר הטבע. אם יש הכל ואוכלים הכל ולא חסר כלום, אז איזה יש לך למעלה מגדר הטבע? מה יש לך כבר לעשות בפסח למעלה מגדר הטבע? הפעולה שלנו אנחנו צריכים לדעת. אם הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו שבניסן יגאל, אבל צריכים ניסים כדי להיגאל. כל אחד יודע בעצמו איזה דברים הוא יכול למסור את הנפש. לא צריכים למות על קידוש השם. אפשר לחיות על קידוש השם. אבל כתוב לנו בחז"ל, חג הפסח הוא היום שבו הקדוש ברוך הוא יגרום לתחייה סמייסים. זה הזמן שהקדוש ברוך הוא יגרום לתחייה סמייסים. שימו לב, כל הפסח מסירות נפש. מתחילים בעשור לחודש מקחו באוסויר, עוברים לברית מילה, משם ממשיכים הלאה, מגיעים לקריאס ים סוף שביעי של פסח, ים לפנים, מה עושים? עובד יהודה וקופץ לתוך המים מסירות נפש. מהתחלה ועד הסוף הכל מסובב במסירות נפש. זה החג, חג הפסח, חג של מסירות נפש. אם כל אחד ואחד יקבל על עצמו בדבר מסוים שיכול להתחזק בו ולמסור את הנפש שלו, יזכנו הקדוש ברוך הוא שעוד השעתה נזכה לאכול מן הזבחים ומן הפסחים בבית המקדש שיבונה במהרו ביומנו, אומן ואומן, חג כשר ושמח לכל בית ישראל ולכל המשתתפים בשיעור. השיעור הבא יהיה בעזרת השם בערב שבת קודש ביום חמישי בלילה, פרשת תזריע מצוירו. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רוצה הקדוש ברוך הוא לזכו את ישראל, לפי כך יבוא להם תוירו מצווה שנאמר, אז נאכופס למען צדקו יגדיל תוירו וידיר.